לפתוח את ערב העיון לספר של חברתנו דוקטור ענבל בלאו. ההיסטוריה של מדינת ישראל רוויה באירועים רבי נפגעים או אסונות אזרחיים, הטרמינולוגיה היא כמובן יש לה משמעות. ומבט על אופן הטיפול של המדינה באירועים האלה עד היום הוא מלמד על הצורך לעשות משהו, והמדינה צריכה להתערב. והתרומה של הספר בהקשר הזה היא תרומה גדולה מאוד, וזה מתחבר, אגב דיברנו על זה קודם, להצעת החוק. אז הזדמנות גם להודות לחברת הכנסת רייטן על הצעת החוק בעניין הסיוע לנפגעי אסונות לאומיים אזרחיים, שהיום התקדמה שלב משמעותי, ואני בטוח שנשמע על זה עוד מעט בהמשך הערב. הנושא הזה הוא נושא מאתגר וחשוב, והוא חושף את היחס של עולם המשפט גם להיבטים חברתיים, תרבותיים, פוליטיים, והספר מדגיש את העניין הזה בצורה מאוד בולטת. ויש עוד עניין שאני חושב שגם הצעת החוק נוגעת אליו, וזה היחס בין ההיבטים המשפטיים של הנושא לבין ההיבטים המוסריים או הציבוריים של הנושא, וזה שני מישורים שונים. ומעניין שהצעת החוק בעצם רוצה ליצוק תוכן משפטי אל החובה המוסרית הזאת של הפיצוי לנפגעים, וזו נקודה חשובה שצריך לשים אותה במוקד. ענבל היא חברת סגל, מרצה וחוקרת מצטיינת אצלנו בפקולטה, ושמח גם לומר שהמחקרים של ענבל משתלבים עם החזון שלנו בפקולטה ובכלל של הקריאה האקדמית אונו לשינוי פני החברה בישראל, ואנחנו גאים שחברי סגל שלנו כמו ענבל מפרסמים וחוקרים בתחומים שיש להם השפעה ותרומה לחברה בישראל, ובאמת באמת ברכות. אז אני שוב שמח לברך את ענבל לרגל הוצאת הספר. אני יודע שיש בקנה עוד מחקרים והדרך עוד ארוכה, ותודה לכולכם שהגעתם, ואני מאחל לנו דיון מועיל וחשוב. תודה רבה.